שהוא באיזשהו מקום מוגבל גם. מי אמר לך שהוא מוגבל? אני לא יודע מי אמר שהוא מוגבל, כאילו... אם אתה לא יודע, אז למה אתה אומר? בגלל המקומות האלה שאנחנו מגיעים... הוא לא מוגבל, זאת התשובה בעצם, הסמרתי לך בהתחלה, זה התשובה, השאלה היא התשובה. זאת בעצם התשובה. ההבנה ששני הדברים, ההבנה שאפשר להוכיח שאלוהים ברא את העולם, אפשר להוכיח שהעולם ברא את אלוהים, ההבנה שאפשר להוכיח שיש סיבה, אפשר להוכיח שאין סיבה, וההבנה שאפשר להוכיח שם בריאה, אפשר להוכיח שם בריאה, זאת התשובה. זאת בדיוק התשובה. ההבנה שאפשר להוכיח שזה יד ולא כלום, וההבנה שאפשר להוכיח שזה כלום, זאת בעצם התשובה. השאלה האם זה כלום או יש, האם אני קיים כן או לא, אפשר להוכיח שאתה קיים, אפשר להוכיח שאתה לא קיים, במוחלטות. אפשר להוכיח מוחלט שאתה לא קיים, ולהוכיח מוחלט שאתה קיים. אז מה התשובה? אז אני קיים או לא קיים? זאת בעצם התשובה. התשובה היא שקיים ולא קיים, זה דבר אחד. זאת התשובה, זה לא שאלה בכלל, זה תשובה. בן אדם תקלוט את גודל הפרדוקס. בן אדם, בן אדם שואל שאלה, והוא בטוח שלשאלה הזאת אין תשובה. כאילו, כי אתה מבין, נגיד שהוא שואל את עצמו, אני קיים או לא קיים? אז הוא אומר, אוקיי, אולי יש לזה תשובה. אבל אז הוא מגיע למסקנה שרגע, אפשר להוכיח שאני קיים, אפשר להוכיח שאני לא קיים. לכאורה, אין, לא יכול להיות לזה תשובה. יש לו את השאלה, הוא מצא את השאלה הכי גדולה בעולם. אבל זה לא שאלה, זה בכלל תשובה. השאלה הכי גדולה בעולם היא בכלל התשובה. כל השאלות האלה, כל ההתפלפלות הזאת, יש סיבה, אין סיבה, בוא נוכיח שיש, בוא נוכיח שאין, בוא נוכיח שזה טוב, בוא נוכיח שזה רע. אתה מבין? זה בעצם התשובה בכלל. זה ההבנה. שאפשר מכל דבר להסתכל עליו מכל הצדדים, היא התשובה. היא התשובה שזה אחד בכלל. ואם אתה תבין שזה אחד, ממילא תענה לך השאלה, ואז אתה תהנה מהחיים.